כי התחלתי. לסגור את הדלת. אני בודק אם יש פה מישהו. תהיה פה גם בזה, במבט זה. במבט שלישי גם. ב-H כאילו. יש פה, אתה לא יכול לראות. אתה לא יכול לראות לראות כאן? לא, אתה לא יכול, בסדר. תקשיב, בוא. תלך, אל תלך, כאילו, תמיד תהיה על הברכיים, כאילו. אני מחפש עוד מקום להתקמפר. לא צריך עוד מקום להתקמפר, זה המקום הכי מעולה. גול. תקשיב, אני אומר לך, איך שאני שאני מצליח לקחת דברים להרדופ, אני נכנס לתוך בית, מתקמפר שם, בודק בין אף אחד, יוצא מהשרת. לא, פשוט רצים לתוך הזה. לתוך הסייב זון? כן. אתה משוגע? מה? הילד הזה משוגע, תפסים יקרים, הילד הזה משוגע. נראה לי ראיתי שם מישהו. 3 דקות לערב. בוא. אחי, בוא אליי, איפה אתה? רגע, אני יותר מפוצים. אוקיי, הרגשתי. 2 דקות. תירגע. אחי, אני רועד, אני לא צוחק, אני רועד. הכל טוב, הציוד שלך בטוח בבית. תירגע. תכלס כאילו, לא אכפת לי כל כך למות, למה אין לי את הציוד מי יודע מה הכי... וואו. כן, בדיוק, זה כאילו... וגם הם מצליחים לראות בי. אז כאילו יש לי מגן וגם בנדג' ב3, אז כאילו. לא כל כך אכפת לי. אני די בטוח, נראה לי ראיתי פה מישהו, בוא לסופרמרקט מהר. מי הולך פה? אני רץ. כנס. מלא. עוד דקה, 35 שניות. אנחנו בינתיים בסדר. כן, מתי אנחנו די בסדר. אני צריך אוכל. אני צריך לשתות. שתייה יש לי. עוד דקה ו10 שניות. אחי, האצבע שלי על הפאקינג הדק, אני... וואו! אני אומר לך, הפלט לי כדור בסוף. אין לי מקום בכלום, אני פול ציוד. בטוח? יש לי סמוק, אם צריך. אוקיי, עוד 40 שניות, תהיה מוכן. אתה מרים לך למקום הזה, אני אקח את הקופסאות, אוקיי? ואז נרוץ דוך לסייב זון. שמעתי מישהו הולך וזה לא הייתי אני. וזה לא הייתי אתה. 4 מקומות. 20 שניות. אל תזוז. ברגע שאנחנו רואים את זה על הרצפה, אנחנו יוצאים. לא לפני. איך שבן אדם הולך, בום, מת, ברור? טוב, בוא נלך. 5, 4, 3. תשאר במקום. צריך לראות קודם כל לאן בטוח הולכים. נחת, הנה זה. תחפש, הנה. הנה זה. בוא מהר. תתן לי קובר. כנס לתוך הבית. לקח את הכל. תביא. בוא, בורחים קודם לסייב זון. בוא נעלה על הערים מהר או משהו. כן, לקחתי קופסאות. אתה לא בסייב זון, זה לא הכיוון של הסייב זון. איפה הכיוון?
עזוב את זה עכשיו, עזוב אותו עכשיו. לא לראות בו, לא לראות בו, תברח ממנו. קודם כל בוא נעלה על ההרים שנייה אחת מהר, אוקיי? מהמם. מלא. לצאת מהסרבר. אחי, זהו. אתה תמות. זורק לי קופסה כלשהי, מהר. שיט. קח. זרקתי לך 5 קופסאות. לא תגיד שאני לא נדיב, קח את הכל. סנייפר, הנה. אני יוצא מהסרבר. למה? ירו פה כמו מטורפים. קרס לי! אתה עומד במקום. כי זה הסוף של המפה, בוא לפה טיפה. שוגעים אנחנו. זה מפחיד אותי. אני הולך לסייב זה. אחי, זה קורס לי כל שנייה. בוא נצא פשוט. אתה רוצה נצא? כן, נצא וניכנס רגע יש לי קריסות. תצא. 10, 9, 8. נו. יאללה, אנחנו לא במקום שאפשר לפגוע בו. חרטה ברטה. 2, 1. יאללה, אנחנו בחוץ. עכשיו אנחנו נשים ל-PVE, אין, פשוט טים מטורף. טים של 2. אז, זה היה הפרק המשעמם להיום. מה זה כאילו שעמם? זוז. תודה רבה שצפיתם, יאללה ביי.